בוקר טוב מחניון בזק ביער בן שמן. יום ראשון בבוקר, בחניון הזה אסור להדליק אש. שימו לב, במסגרת סיבוב חניונים שאנחנו עושים בימי ראשון בבוקר, גילינו שמישהו פשוט ניסר חומר עץ, חומר בערה, לצורך מדורה. שימו לב, המעקה שמשמש את מתקן המשחקים היפה הזה, נוסר. שימו לב, שולחן פיקניק, פלטת הישיבה שלו, נוסרה. לא יאומן. לא יאומן כמה רוע. מתקן משחקים שיושב בתוך ארגז חול, קורת העץ שתוחמת את ארגז החול, נוסרה, נעלמה. חניון כל כך יפה, שמשרת את הציבור, ילדים יכולים לבוא לשחק בו, פשוט מישהו ברוע לב בא, חתך את העצים האלה שישמשו כנראה לחומר בערה. לא יאומן, פשוט לא יאומן, כמה רוע. תראו כמה לכלוך. בוקר טוב, מיער בן שמן, חניון הסוסים החדש, שלט איסור הדלקת מדורה, עקרו אותו וחגגו בחניון עם לא מדורה אחת ולא שתיים. בוקר טוב חברים, אנחנו נמצאים פה בחניון בפארק בריטניה בסיור שערכתי הבוקר. אני מגלה שממש באו עם דיסקים וגנבו לנו פה שולחן, לא יאומן פשוט. עבדו וחתכו שולחן גושני שעולה לנו הרבה כסף, גם בקנייה וגם בהתקנה שלו. בנוסף היה לנו פה שלט הנצחה ממש יפה עם כדור שיש עגול שגם אותו שברו, לא יודע איך הצליחו בכלל להזיז אותו, ונכון לכרגע אנחנו לא מוצאים את הכדור הזה. פשוט רוע לב, אין לי מה להוסיף, אני פשוט בהלם.